ואנחנו מבינים שיש לנו פה אירוע בעייתי, גם למחרת אנחנו רואים שהוא לא חוזר הביתה, ולכן אנחנו מחליטים בתחנה להפיץ שוטרים, להפיץ מתנדבים שלנו, וגם יחידות שעובדות איתנו בדרך כלל באירועים כאלה, שאחד מהיחידות שאנחנו, תמיד שאנחנו קוראים להם, הם באים ועושים את זה בצורה נפלאה, זה מייק ויחידת הכלבנים, היקל. אנחנו מנסים ככה לפענח גם מייק וגם... כבר בערב אחר אתם רואים פה יחידת יקל, אנשים דתיים, באו לפה פיקוח נפש, הגיעו לפה היחידה שפועלת בעיקר, שהם גרים יותר נכון בשטחים, בכפר תפוח וגוש עציון, הגיעו לפה, פתחנו להם פה חפ"ק, ובאזור השעה 2 בצהריים, אחד המתנדבים, ברם היקר, שולח הודעה שהוא בסריקה רגלית, אפילו בלי הכלב, מצא את הנעדר, את אברהם, שהוא במצב של מיובש, אתם מכירים את המצב, ובעצם ברם והיחידה וכל הפעולות שעשינו הצילו את החיים שלו. לכן אנחנו מצאנו לנכון לזמן את היחידה הזאת, שפועלת איתנו בכל האירועים הנהדרים שלנו, ועושים את זה ללא שכר, עושים את זה בהתנדבות, והיו פה בערב החג ובחג, במקום להיות עם המשפחות שלהם, היו פה ושקרה, הפרו את, את ה... חיללו את החג לצורך העם בגלל פיקוח נפש, ובאנו באמת להודות לכם מקרב לב על מה שאתם עושים, על הצורת, איך שבאתם, על המסירות הזאת, על הרצינות, על החשיבה, ולא סתם ככה לפרוס, על האפליקציה הזאת, לשימוש בטכנולוגיה, אפליקציה שבאה ומסמנת, זה אפילו משהו שאני מודה למשטרת ישראל אפילו הייתה את האפליקציה הזאת. לבוא ולסמן כל שטח, איפה סרקנו, איפה לא סרקנו, ולא סתם ללכת ולזרוק אנשים שיחפשו. אז זה מבחינתנו, אנחנו הכנו לכם פה תעודות, אבל לפני ש... אין לי מה להגיד, ממש תודה. אישי כוח, תמשכו כך, כל הזמן אתם נותנים לנו. אתם שומרים, אלוקים ישמור אתכם. אמן. באמת שנה זה יהיה לכם, זה לנוח, יש להם הרבה שערות בכל מקום בישראל. זה אלוקים, ייתן להם סבלנות, כוח, תודה. תודה רבה, תהיו בריאים, תמשיכו לתת לנו, אין לי מה להגיד, ממש תודה, הסלתם אותו. אם אתם לא הייתם ממשיכים, בשבת חייבת. לא כל תחנה מבינים את החשיבות ואת הערך של כל נהדר וכל חיים, אני אומר את זה, ולא כולם יודעים לעשות כל צעד, ולהזמין גם את מי שאפשר, את הענווה, את הצניעות, להזמין אחרים גם, הכל, בלי אגו, למצוא את הנהדר, וזה אתם עשיתם. ומגיע לכם כל הכבוד. כי מערכים את השיתוף פעולה שלכם ואת כל המתנדבים העיקרים שהגיעו, את בניה ואת זאב ואת גיצי ואלה שלא נמצאים פה, ואת פרם כמובן, וכל הכבוד לכם. ואני עושה משהו יוצא דופן, אני רוצה להעניק לכם. לנו, לא. סיכה. אני אעניק לך. לא, באמת, אני רוצה להעניק לך את הסיכה, אם אתה מסכים. טוב. כמה ימים, הצלתם את חייו, אין מילים אחרות לתאר זאת. תודה על כך שהייתם חדורי אמונה ותקווה, שלא התייאשתם והמשכתם לחפש גם שנדמה היה לנו שהמשפחה שעזלה התקווה. תודה רבה לכם. אני קורא אחד השיאים הכי מרגשים שחוויתי בכל הקריירה שלי ובתפקיד הזה. עם ישראל היפה. עם ישראל היפה. אין פה באמת מה להוסיף על ה... השליחות שלכם, הערכים, אנחנו מחויבים כעפי חוק. אנחנו מחויבים למצוא נהדרים, אף אחד פה לא עושה לי פה דבר. המתנדבים זה משהו שהוא מחמם את הלב, אתם ברמה האישית כבר נתקלתי ביחידה שלכם, אתם מחללים לכאורה שבת וחג, ואתם ניצלתם את החיים של היהודי היקר הזה. חד משמעי, משטרת ישראל צריכה לדעת מתי לשים את האגו למטה, אנחנו עושים את זה פה בתחנת לוד, ולכם יש יתרון יחסי, וכמה שניסינו ככה להתרחב והבאנו כל מיני גורמים וסרקנו, עדיין אתם הבאתם באמת יכולות שלנו אין והצעתם את היהודי היקר. אני שמח מאוד, משפחה יקרה, שקיבלתם את הבן משפחה בחיים, ברוך השם. מקווה שיהיה לו עוד חיים טובים ובריאים. אני רוצה לאחל לכולם במעמד זה חתימה טובה, שנה טובה, בעזרת השם, שנזכה לגאולות ובריאות מכל עם ישראל וניפטר מהנגיף הארור הזה. ואני רוצה להצדיע לכם, ממש, אני מצדיע לכם על פועלכם. שאו ברכה, כן ירבו כמותכם בעם ישראל ומדינת ישראל.
אמן. טוב.